נלמד ביחד את השיחה בליקוטי שיחות חלק י"ט פרשת תבוא א'. פרשתנו פרשת כי תבוא, מדובר על המצווה של ביקורים. ביקורים זו מצווה שנוהגת בארץ ישראל. אדם שיש לו חלקת אדמה והוא מגדל באותו חלקת אדמה פירות משיבת אמינים, יש עליו את הזכות והמצווה לקחת מראשית פרי האדמה ולהביא לבית המקדש לכהן אשר יהיה בימים ההם. בשעה שהוא מביא את הביקורים לבית המקדש, הוא מודה להשם ואומר בלשון התורה, וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי וירד מצרימה, ויגר שם במתי מעט, וישם לגוי גדול עצום ורב. כלומר, הוא אומר ומודה להשם ומספר את הצרות שהיו לנו במצרים ואת הניסים הגדולים שהשם הוציא אותנו ממצרים ביד חזקה, בזרוע נטויה, באותות ובמופתים, והביא אותנו אל ארץ ישראל שהיא ארץ זבת חלב ודבש. והוא מביא לכהן את הפירות המשובחים שגדלו אצלו בחלקת האדמה. התורה מסיימת את אותו קטע שמדבר בעניין הביקורים, ושמחת בכל הטוב אשר נתן לך השם אלוקיך. זו המצווה הראשונה בפרשת כי תבוא. המצווה השנייה בפרשה, מצוות וידוי מעשרות. מה הכוונה וידוי מעשרות? כל שנה יש מצווה לתת מעשרות, ויש הבדל בשנים. יש שנים שנותנים מעשר ראשון, מעשר שני, ישנם שנים שנותנים מעשר עני, לפי סדר מסוים שהתורה אומרת. מה קרה אם אדם שכח לתת מעשרות בזמן? בשנה השלישית מונים את השנים משמיטה לשמיטה, עליו לחלות, כלומר להביא את כל הפירות והמעשרות שהוא לא הספיק לתת בשנים הקודמות, והוא בא לפני השם אלוקיך ואומר, ביארתי הקודש מן הבית, כלומר מעשר שני, נטע רווי, אם בטעות הוא הישה ועיכב את מעשרותיו ולא העלה אותם לירושלים, עכשיו בשנה השלישית הוא בא ומחזיר ונותן את המעשרות. גם כאן יש טקס של דברים שאומר אותו אדם בשעה שהוא מביא את המעשרות לכהן וללוי, בפרט מעשר שני שאוכלים בירושלים בטהרה. והתורה מסיימת שהוא מבקש ומודה, השקיפה ממעון קודשך וברך את עמך את ישראל ואת האדמה אשר נתת לנו כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. עד כאן סיום המצווה השנייה בפרשתנו, שהיא מצוות וידוי מעשרות. החלק השלישי של הפרשה מתחיל במילים הללו, היום הזה השם אלוקיך מצווך לעשות את החוקים האלה ואת המשפטים, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. את השם האמרת היום, כלומר בחרת את השם לאלוקים וללכת בדרכיו, לשמור חוקיו ומצוותיו, והשם האמירך היום, השם הפריש אותך ובחר בך להיות לו לעם סגולה כאשר דיבר לך ולשמור כל מצוותיו. עד כאן סדר הדברים בתחילת פרשת כי תבוא. רש"י על הפסוק שמדבר לאחר מצוות הביקורים ולאחר מצוות וידוי מעשרות, פרק חוו פסוק ט"ז, על המילים שהתורה אומרת, היום הזה השם מצווה אותך ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך,
אומר רש"י דבר מוזר בהשקפה הראשונה. ושמרת ועשית אותם, בת כל מברכתו, הבאת ביקורים היום, תשנה לשנה הבאה. הוא מביא את הביקורים לבית המקדש, בת כל אומרת מן השמיים, כשם שזכית להביא ביקורים היום, תשנה לשנה הבאה. זה בת קול מאוד מעודדת, מעניינת, אבל רש"י נאמן לפשוטו של מקרא. איכן רש"י רואה במילים ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך שיש כאן איזו ברכה מלמעלה שמברכים את האדם לאחר שזכה להביא את הביקורים ולשמוח ולהודות להשם עם פירות גשמיים משובחים, להביא אותם לכהן? הוא זוכה לבת קול מן השמיים שאומרת לו תזכה ותשנה לשנה הבאה. מיכן רש"י לקח את הדברים מהמילים ושמרת ועשית אותם? המפרשים מתעכבים בזה, והמפרשים אומרים דבר מעניין. המילים ושמרת ועשית אותם לכאורה מיותרים, כי הרי התורה מעריכה בכל טקס הדברים, וכבר בפסוק שלפני זה השקיפה ממעון קודשך מן השמיים אומר האדם שמביא את הביקורים עשינו מה שגזרת עלינו, כבר עשינו הכל, כל הטקס נאמר. מה עם המילים ושמרת ועשית אותם? הרי כבר הוא שמר ועשה את הדברים, יש כאן כפל לשון לאחר שהוא כבר עשה את הדברים. התורה מסיימת ומדברת על הציווי של הביקורים וגם על וידוי מעשרות, ומדובר שהוא כבר עשה את המעשה והביא את הביקורים. אם כן, מה זה המילים ושמרת ועשית אותם? אומר רש"י, כוונת הדברים לא לצוות על עוד משהו מעבר למה שנלמד והתפרש באופן מפורש בפסוקים שלפני זה, אלא כאן הכוונה ברכה. כך אומרים המפרשים. עדיין הדברים דורשים ביאור. מניין לנו חידוש כזה גדול שיש כאן ברכה של בת קול שהוא יזכה לשנות ולעשות עוד פעם שנה הבאה? מעניין גם הלשון, תשנה לשנה הבאה, לא תעשה לשנה הבאה כפי שנאמר בפסוק ועשית אותם, אלא תשנה לשנה הבאה. עלינו להתעמק יותר בכל המהלך והסגנון של הבאת הביקורים כדי להבין מאיכן רש"י לקח את הנקודה הזו שבמילים הללו נרמז בת קול מן השמיים. זה הפעם היחידה שרש"י מביא בפשוטו של מקרא דבר שאין לו תחליף כזה, שיהודי מביא ביקורים ומקבל ברכה. זה מתאים אם לומדים את הפסוקים על דרך הדרוש והסוד, זה מדרש יפה שהוא אמיתי, אבל איך זה נכנס בפשוטו של מקרא? הרי למדנו פעמים רבות שכל דבר חייב להיות קשור עם פשוטו של מקרא, והשאלה כאן יותר מתחזקת. הפסוק הזה נאמר בתורה לא לאחר מצוות ביקורים, הפסוק הזה נאמר בתורה לאחר המצווה של נתינת המעשרות, מעשר ראשון, מעשר שני וכולי, ווידוי על המעשרות. יש לנו תחילת הפרשה כמה פסוקים במצוות ביקורים, לאחר מכן כמה פסוקים על מצוות וידוי מעשרות, ולאחר מכן בא הפסוק ושמרת ועשית אותם. ורש"י מסמיך את הדברים שכוונת הדברים למצוות ביקורים ולא למצוות וידוי מעשרות, שהיא יותר סמוכה למילים ושמרת ועשית אותם. ועל מצוות הביקורים בת קול מן השמיים, הבאת ביקורים, תשנה לשנה הבאה. הבנת הדברים כך, אנחנו רואים שהפסוקים בפרשתנו באופן גלוי מדבר על מידה כנגד מידה.
את השם האמרת היום, אתה הפרשת את השם והחלטת שהוא האלוקים שלך, מידה כנגד מידה, והשם האמירך היום. הבאת ביקורים, מידה כנגד מידה, תזכה גם לשנה הבאה להביא ביקורים. כשהאדם מביא את הביקורים, הוא אומר, היינו במצרים, בעבודת פרח, ויוציאנו ממצרים, מכל העבדות שהייתה במצרים, והשם הביא אותנו למקום קיצוני הפוך, וייתן לנו את הארץ הזו, ארץ זבת חלב ודבש. הוא מעריך בסבל שהיה לאבותינו במצרים, וניצק אל השם אלוקי אבותינו, וישמע את קולנו, וירא את עוניינו, ויוציאנו ממצרים ביד חזקה ובזרוע נטויה, והביא אותנו אל ארץ זבת חלב ודבש, שהנה פירותיה. כלומר, הוא מדגיש את הקיצוניות, באיזה מיצר היינו ולאיזה מקום טוב הגענו עכשיו. ולכן הוא רוצה להדגיש, הנה אני מביא תאנה שביקרה ביקורים מהקדוש ברוך הוא. כלומר, הוא רוצה להראות שהוא לא כפוי טובה, ובאופן של מידה כנגד מידה. הייתי במקום של סבל, הביאו אותי למקום טוב, אני עכשיו מודה, מביא את הפירות המשובחים ביותר ומודה להשם. הוא מביא את זה לבית המקדש, הוא מניח את זה, השם נתן לי את הארץ, אני מכיר טובה על זה. מידה כנגד מידה אני מחזיר, הוא מביא את הפירות המשובחים. בין הדברים שהוא אומר בשעה שהוא מביא את הביקורים, הגדתי היום להשם אלוקיך, כי באתי אל הארץ. מה זה הגדתי היום? אומר רש"י, הגדתי היום בכל רם. וענית ואמרת, לשון הרמת הכל. הוא מגיע והוא אומר בכל רם, פעם אחת בשנה, לשון הרמת הכל, הוא מרים את הכל, הוא משבח, לא ככה מן השפה ולחוץ, אלא בכל רם, בשמחה גדולה, טקס שלם, שלומדים בתלמוד איך היה נראה טקס של הביקורים, זה היה טקס של כמה ימים שהלכו ברחובות, ועם שירה וניגונים, והוא מגיע ועונה ואומר בכל רם. הקדוש ברוך הוא הרי מתנהג עם האדם מידה כנגד מידה. מכיוון שהקדוש ברוך הוא מתנהג עם האדם מידה כנגד מידה, והאדם שהביא את הדברים, הוא אמר, הגדתי היום להשם אלוקיך, והוא מודה להשם על הפירות הטובים, והוא עושה את זה בכל רם. על זה הקדוש ברוך הוא מחזיר לו מידה כנגד מידה. ומהי המידה כנגד מידה? שיש בת קול מן השמיים ששומעת את הקול שהוא אמר, והיא מחזירה ואומרת לו, כשם שזכית להביא את הביקורים ובכל רם הודעת להשם בהודיה ובשבח על הביקורים, הקדוש ברוך הוא מחזיר לו מידה כנגד מידה. כלומר, רש"י רואה מה שאנחנו מעיינים בפסוקים, רואים שיש כאן עניין של הכרת הטוב ושבח, מידה כנגד מידה, מה שהקדוש ברוך הוא עשה לי, אני רוצה להחזיר טובה. והוא בא ומרים את קולו בשמחה גדולה. כשאדם מרים את קולו בשמחה גדולה, מן השמיים מחזירים לו בבת קול שאומרת לו, תשנה לשנה הבאה. לשמוע את הקדוש ברוך הוא בעצמו אי אפשר, כי הרי למדנו לא מכבר בפרשת ואתחנן, שעם ישראל שמע את הקדוש ברוך הוא בעצמו, אמרו, כי מי כל בשר אשר שמע כל אלוקים, פן אמות. אז לקבל קול מהקדוש ברוך הוא בעצמו, זה בלתי אפשרי. אבל בת קול זה דרגה יותר נמוכה, של קול אלוקי שנשמע אצל האדם כמענה וכמידה כנגד מידה, על מה שהוא משבח את השם בהרמת הקול, מגיע לו מידה כנגד מידה. עד כאן, מאיכן רש"י הבין שיש כאן איזה בת קול כתשובה להרמת הקול ולשמחה הגדולה של מעמד הביקורים. עדיין נשאלת השאלה, אבל בכל זאת, הפסוק הזה נאמר בתורה לאחר מצוות וידוי מעשרות. מדוע רש"י לא מייחס את הדברים למצוות וידוי מעשרות? הרי שאדם מגיע לבית המקדש, גם בוידוי מעשרות
הוא אומר, ואמרת לפני השם אלוקיך, ביארתי הקודש מן הבית, וגם נתתיו ללוי, לגר, ליתום, לאלמנה, לא אכלתי בעוני ממנו, ולא נתתי ממנו למת. גם כאן יש טקס של אמירת דברים. נכון, בטקס הזה אין הרמת הכל. אין כאן וענית ואמרת. יש טקס של אמירת דברים ברורים, קיימתי את המצוות ועשיתי. אבל בכל זאת, בפסוקים, ושמרת ועשית אותם, קרוב יותר למצוות וידוי מעשרות מאשר למצוות הביקורים. הדברים יובנו בפשטות. מה אומר האדם? התורה אומרת לנו, ושמרת ועשית אותם בכל לבבך ובכל נפשך. מדובר על אדם שמקיים את המצוות בכל ליבו ובכל נפשו. על מי מדובר כאן בוידוי מעשרות? אדם שמשום מה שכח להביא את מעשרותיו בזמן. והגיעה השנה השלישית, והנה הוא לא הביא את המעשרות ללוי, לבית המקדש וכו'. והוא נזכר בשנה השלישית שהוא לא הביא את המעשרות. והוא עכשיו בא ומתקן את זה. היעלה על הדעת שאדם כזה יקבל בת קול מן השמיים, שיאמרו לו, כשם שזכית לאחר השנה ולהביא את המעשרות בשנה השלישית, במקום להביא את המעשרות בזמן, תשנה לשנה הבאה. איך תשנה לשנה הבאה? זה לא ברכה. ביקורים מביאים כל שנה. מעשרות, יש לזה סדר. וכאן מדובר על אדם שהישה את מעשרותיו. ולכן זה שנת ביעור המעשר, שעכשיו גם אם הוא אישה ועיכב את המעשרות, יש לו עוד צ'אנס בערב פסח של השנה השלישית. זה המועד האחרון לנתינת המעשרות שהוא לא הספיק לתת בשנתיים שחלפו. אם כן, אי אפשר לומר לאדם כזה ברכה, תשנה לשנה הבאה. מה אני אשנה לשנה הבאה? שחס ושלום שנה הבאה עוד פעם הוא יאחר? מכיוון שהפסוק אומר ושמרת ועשית אותם, זאת אומרת מדובר פה על אדם שנותן את הדברים בזמן. מה הוא נותן בזמן? את הביקורים. אדם שעיכב את המעשרות והביא אותם רק בשנה השלישית, לא יברכו אותו שישנה עוד הפעם באופן כזה. זה ההוכחה של רש"י שאין הכוונה למצוות וידוי מעשרות, אלא הכוונה למצווה המיוחדת של מצוות הביקורים. והדברים יומתקו ביתר סעת שמעיינים בפסוקים. איך הפסוק מסיים? השקיפה ממעון קודשך מן השמיים, וברך את עמך ישראל ואת האדמה שנתת לנו, כאשר נשבעת לאבותינו ארץ זבת חלב ודבש. ואז הפסוק אומר, בת קול באה מן השמיים ואומרת לו, תשנה לשנה הבאה. אם הכוונה הייתה על זה שהוא נתן מעשרות, לברך אותו ולאחל לו שיזכה לשנה הבאה, איך זה מתחבר עם ארץ זבת חלב ודבש? האם נותנים מעשרות מחלב? האם נותנים מעשרות מדבש? מן התורה, בחלב בוודאי שלא נותנים מעשרות. ועל דרך הפשט, חיוב המעשרות זה רק על דגן, תירוש ויצר. ולא מזיתים ותמרים. אם כן, לא יכול להיות שהתורה מדברת כאן על אדם שהביא את מעשרותיו והוא זוכה לברכה תשנה לשנה הבאה. לא רק מצד תוכן העניין שאין כאן הרמת הכל, לא רק מצד העניין שהוא עיכב את המעשרות והתורה אומרת שהוא מקיים את הדברים בכל לבבו ובכל נפשו, ובמילא הוא לא יכול לקבל ברכה תשנה לשנה הבאה, זה לא ברכה שהטעות תחזור על עצמה. וגם אם תאמר שמדובר על אדם שנתן את מעשרותיו בזמן, עדיין מעשרות לא נותנים מחלב ומדבש. אבל ביקורים כן נותנים. ביקורים מביאים תמרים, דבש. וארץ ישראל נשתפכה בכמה וכמה דברים, ובעיקר ארץ זבת חלב ודבש. הוא מודה להשם על החלב ועל הדבש. ולכן אומר רש"י, כוונת הדברים למצוות ביקורים,
ולא למצוות וידוי מעשרות. ולכן התורה אומרת תשנה לשנה הבאה. מהבת כל אני מבין שלא מדובר פה על מעשרות, כי על מעשרות אני לא אומר לו שיחזור על אותה טעות. תשנה, אני יכול לומר לו על דבר חיובי שהוא עשה. הביא את הביקורים בשמחה גדולה, בהרמת הכל, הביא לכהן מהחלק המשובח, מהחלק הראשוני שגדל אצלו, על זה אני מברך אותו, תשנה לשנה הבאה. עד כאן, לפי פשוטו של מקרא, הבנת הדברים. הדברים מותמים היטב עם הביור הפנימי של העניין. אדמור הזקן כותב בליקוטי תורה, שאיכן שנאמר היום הזה, סתם היום, הולך על ראש השנה. אתם ניצבים היום, היום הזה, זה מיוסד על דברי הזוהר הקדוש, שהמילה היום סתם מדברת על היום הגדול, על היום שהוא ראש השנה. כותב אדמור הזקן מליקוטי תורה, על המילים בפרשת הביקורים, סיום הפרשה, ודבש היום הזה, השם, אומר אדמור הזקן, ראשי תיבות שם הוויה, ודבש וו, היום ה', הזה עוד פעם ה', השם י', שם השם. בראש השנה מאיר כאן צירוף השם אחת. כלומר, יש כאן מילה אחת מהפסוק הקודם, שמסיים במילים ארץ זבת חלב ודבש, והפסוק שאנחנו מדברים עליו עכשיו, היום הזה השם אלוקיך ושמרת ועשית, מחבר שיש כאן צירוף שם הוויה. איך אדמור הזה כן מחבר בין הדברים? לפי דברינו מובן. כי בעצם הראיה מהמילה דבש למילים בת קול שמברכת אותו תשנה לשנה הבאה, שהברכה היא בנוגע להבאת הביקורים ולא לעניין של המעשרות. כי מעשרות לא מביאים מתמרים ומדבש. אז גם על פי פנימיות העניין, המילים והפסוקים מחוברים, למרות שכאן מדובר ארץ זבת חלב ודבש, והפסוק הבא אומר היום הזה השם, אומר אדמור הזקן בלשונו, המקרא מחובר לפרשה שלמעלה עימנו, ארץ זבת חלב ודבש. ודבש היום הזה השם, ראשי תיבות שם הוויה. איך זה מתחבר עם ראש השנה? נו, כתוב בזוהר היום הזה ראש השנה. איך כאן החיבור עם ראש השנה? מה ההבדל בין ביקורים לתרומה? התורה מתחילה עם ביקורים, לאחר מכן מדברת על תרומה, על מעשרות. ביקורים זה עוד לפני תרומה. ביקורים נותנים לפני תרומה. אדם רואה שגדל לו איזה טעינה, הוא שם עליה גמי, סימן, והוא לוקח אותה אחר כך לכהן. מסביר אדמור הצמח צדק, שברוחניות העניין, ההבדל בין תרומה לביקורים, זה ההבדל בין תורה לנשמות ישראל. תורה תרומה, תורה אותיות תורה מם, תורה שניתנה למם יום. ביקורים הולך על נשמות ישראל, עליהם נאמר קודש ישראל להשם ראשית תבואתו. וכשם שישראל קדמו לתורה, כך ביקורים קודמים לתרומה. ביקורים זה עצם הנשמה שהיא הראש לכל דבר. מחשבתן של ישראל קדמה לכל דבר. אם ביקורים זה שורש נשמות ישראל שקדמו לתורה, מובן איך זה מתחבר עם היום הזה ראש השנה. מה זה ראש השנה? ראש השנה זה גילוי עצם הנשמה של היהודי. ראש השנה זה היום שכל אחד מאיתנו מקבל על עצמו בקבלת עול שמיים כללית. זה הביטול הכללי שמצד עצם הנשמה. כל יום ויום יש קבלת עול פרטית. מודה אני לפניך, אמירת שמע ישראל. זה נוגע לעבודה הפרטית והמיוחדת של אותו יום. אבל ראש השנה זה היום של הקבלת עול הכללית, כי זה היום שמתגלה מה שהשם בחר בנשמות ישראל. כפי שאנחנו אומרים לפני תקיעת שופר בראש השנה, אתה בחרתנו מכל העמים, יבחר לנו את נחלתנו. השם בחר בעצם הנשמה, זו בחירה ישירה מהקדוש ברוך הוא, ממקום שאין שם שום שייכות לדבר אחר. למרות שלכאורה אח עשיו ליעקב, מקום שהוא לגמרי כולם שווים לגביו,
מהמקום הזה השם בחר דווקא בעם ישראל. נמצא שעניין הביקורים זה קשור עם ראש השנה. ראש השנה זה הביקורים של השנה, תחילת השנה. שורש נשמות ישראל מאיר בראש השנה, והקבלתו לכללית שיהודי מאיר עצם נשמתו בראש השנה, הוא מקבל על עצמו עול מלכות שמיים, זו עבודת הביקורים. לכן היום הזה והביקורים מתחברים ליום הזה של ראש השנה. ורשי גם בדבריו פסוק לפני זה אומר, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. גם אם אתה עוסק במצוות אחרות, לומד פרשות אחרות בתורה, אתה צריך להרגיש כאילו היום נצטווית עליהם. למה הנקודה הזאת היא להרגיש את ההתחדשות מובאת דווקא במצוות הביקורים? הרי לכאורה אפשר לציין את זה בכל מצווה, שהאדם צריך להרגיש התחדשות בכל מצווה. לפי דברינו מובן, מכיוון שביקורים מרמז על שורש נשמות ישראל, וביקורים מדבר על הקבלת עול מצד עצם הנשמה, כמו הקבלת עול של ראש השנה, אומרת התורה, בכל יום יהיו בעיניך כחדשים. כשם שבראש השנה קיבלת קבלת עול של עניין הביקורים, מה שהביקורים קדמו לכל, מה שנשמות ישראל קדמו לכל, שזה יאיר כל השנה כולה, את ההתחדשות הזאת בכל מצווה ומצווה. וכפי שהרב צמח צדק אומר, שנאמר במדרש תנחומה, שהיום מה מחליף את הביקורים עניין התפילה. תפילה קודמת לתורה. אדם קם בבוקר ומתפלל, זה לעורר את עצם נשמתו. לאחר מכן הוא הולך לקבוע עיתים לתורה. תפילה קודמת לתורה, ביקורים. תחילת היום זה עניין התפילה, גילוי עצם הנשמה. ביקורים קודמים לעניין של תרומה, גם בעבודה הפרטית. לפי זה אפשר להסביר על פי חסידות, מבטיחים לו שיזכה לשנה הבאה. לוקחים לו את הבחירה החופשית? הרי יש לאדם בחירה חופשית והכל בידי שמיים, חוץ מיראת שמיים, בת קול מבטיחה לו ואומרת לו, עכשיו שקיימת את המצווה עם כזו חדווה והרמת הכל, בוודאי תשנה לשנה הבאה. מאיפה אנחנו בטוחים בזה? אם מדובר על גילוי עצם הנשמה, שמה אין בחירה. שעצם הנשמה מהירה, הבחירה נעלמת. במקום הזה אתה הולך עם הקדוש ברוך הוא בלב שלם. הבחירה זה במודעות השכלית. ברגע שמתגלה אצלך עצם הנשמה, שזה עניין הביקורים, אין כאן בחירה, כי אתה בוחר לכתחילה בדבר הנכון. גם לפי דרך הפשט, שאדם זוכה לביקורים, כל אחד לא רוצה להיות כפוי טובה. אז אנחנו בטוחים שכשם שהשנה הוא הודה בשמחה גדולה על הביקורים, גם שנה הבאה הוא ימשיך. אדם בטבעו לא רוצה להיות כפוי טובה. זה משתלשל בגשמיות, שלכן התורה מבטיחה לו שבוודאי הוא יזכה לשנות לשנה הבאה. אבל בעומק העניין, מכיוון שמצוות הביקורים מסמלת את העניין שמחשבתם של ישראל קדמה לכל דבר עצם הנשמה, ודאי שזה יגיע לכל פרט. עכשיו אנחנו נבין איך שהביקורים מביאים דווקא מפירות גשמיים, פירות משובחים והכי טעימים מהתמרים המשובחים. ומה מביאים את זה? לא שזה יישרף על גבי המזבח, שכהן יאכל לזה בגשמיות, ואומרים על זה ושמחת. מחברים את הדרגה הגבוהה ביותר של עצם הנשמה, שזה הביקורים, ישראל שקדמו לתורה, שורש ומקור הנשמה, לאכילה גשמית. כי מכיוון שמדובר פה על דרגה כל כך גבוהה, היא יורדת גם בגשמיות. מכיוון שזה עצם הנשמה, עצם הנשמה מגיעה לכל מקום. הוא אוכל את המאכל הגשמי הכהן, הוא מרגיש את ההתחברות לעצם הנשמה. הקדוש ברוך הוא נותן לו מידה כנגד מידה, שיהודי בשמחה מביא את הביקורים ומודה להשם בפירות טעימים ומשובחים, והוא עושה זה באופן של ושמחת בכל הטוב, אז הקדוש ברוך הוא מבטיח לו תשנה לשנה הבאה. שיהודי בראש השנה ניגש עם קבלת עול מצד עצם הנשמה, הוא מתחיל את השנה עם ביקורים רוחניים, עם קבלת עול מצד עצם הנשמה, הוא זוכה לכתיבה וחתימה טובה, לשנה טובה ומתוקה, בעניינים הרוחניים ובעניינים הגשמיים, בכל מה שהוא צריך בבן חי ומזוינה באופן של רוויחי.